חבר'ה, אנחנו דיברנו בחלק הראשון על נושא הרצח של שושנה ועודף. אני מזכיר לכולם, חבר'ה צעירים בני 18, בראשית פריחת האהבה ביניהם, יש יומנים שהוצאו לזכר, לא יומן, יומן, לא נקרא לזה יומן, חוברת הנצחה, ושם היא מספרת, יש כתבים של שושנה, היא מספרת על קטעי ההיכרות שלה עם עודד, תחושות מסוימות שהיא לא רגילה להן קודם, וזה נקטע כמה ימים אחרי זה, כאשר הם סך הכל בני 18 ובני 20, ב-18-19. אני מזכיר לכם שמאיר הר ציון בתקופה הזאת הוא לא בהרבה יותר גדול, הוא סך הכל בשנתיים יותר מאוחר. הוא יותר גדול ממנה, זה כל ההבדל. זאת אומרת, הוא היה בין 20-21. זאת אומרת, לחשוב שכל מה שאנחנו מדברים, ושומעים טוב מאחורה, כל מה שאנחנו מדברים ובונים, אנחנו מדברים על נער צעיר, גבר, בחור, שבסך הכל בשנות ה-20 לחייו, כאשר בגיל 22 הוא כבר מסיים את הקריירה הצבאית שלו. זה צריך תמיד לזכור, משום שזה גם כן אולי איזשהו עמת מידה לגבי אם אנחנו רוצים לשפוט, את המעשה שבוצע. כאשר אני סיימתי שם בחלק הראשון, כאשר מאיר מנסה מגייס חמישה חבר'ה, זה כבר לא 101 אלא 890, והוא מתחיל במסע הראשון שלו, מסע הנקמה, כאשר עדיין הגופות לא הוחזרו, ועדיין לא יודעים מה קרה להם, אבל כנראה שיש לו איזשהו מספיק מודיעין טוב מהבחינה הזאת שהוא אומר שהוא הולך לשחזר פחות או יותר את כיוון ההליכה של האחות שלו. ולכן הוא מתמקם אז במעיין עם בית במטרה ללכת לאור נחל הרוחות. כמו הוא מוחזר, הגופות מוחזרות ב-17 לפברואר 1955, ובלילה שבין הרביעי לחמישי למרץ מתבצעת פעולת הנקמה, פעולת התגמול. מאיר מעולם לא מדבר על הפעולה הזאת כנקם. בכלל הטרמינולוגיה כנקם לא קיימת אצלו. הוא רואה את זה כפעולת תגמול שהוא בתור בא כוח המדינה, למרות שלא קיבל את סמכותה, מבצע את זה. הוא טוען שזה לא יאה לכבודה של המדינה שמעשה רצח של אחות שלו עובר ללא תגובה. לכן לאור כל הדיבורים האלה, וגם בעשור הראשון, לא ידברו על נקם, ידברו על תגמול. בכלל, הנושא של תגמול, מעשי התגמול, הם מעשים שבנויים מצד אחד מענישה, מצד שני יסוד של ההרתעה, ובין השורות יש את יסוד הנקם. אבל לא מדברים על זה, על הנקם. הנקם זה איזה יצר קמאי, יסודי, שלא יאה לנו. זאת אומרת, אנחנו מדברים על תגמול שיעניש אותם, שיפחיד אותם, ושימנע מהם הרתעה, כוח הרתעה. ולכן הפעולה של מאיר התקבלה בציבור במשך העשור הראשון כפעולת תגמול שבמידה רבה לגיטימית, משום שהיא באה לשרת, למלא את הפונקציה שממשלת ישראל, שצבא ההגנה לישראל, לא ביצע. ולכן במידה רבה סלחו לו, ולכן ההתייחסות בעשור הראשון הייתה אחרת. אני קיוויתי שאפרת זקבך, דוקטורית היום, היא עשתה את הדוקטורט שלה על 101, והיא כתבה את הדוקטורט שלה כיצד התייחסו למעשה הנקם הזה, השינוי בגישה. מי שירצה יכול לפתוח את זה באינטרנט, מי שיכול ירצה להסתכל יכול להעביר בקום, והיא פשוט פחות או יותר, מי שירצה להסתכל, מסכמת ואומרת שהשינויים חלו בעשור אחרי זה, וכנראה ביוזמת הארץ פתאום התחילו להישמע דיבורים על נקם ולא רק כתגמול, והתחילו לדבר על המוסריות של המעשה,
כאשר אדם לוקח, דין, לוקח את החוק לידיים. שמעון רוזנבליט כבר דיבר על זה באותו הזמן. ואני על הדבר הזה מוכן להמשיך ולשאול את זה בהמשך. אני לא, באמת לא בא לקטע הזה של שיפוטי, עוד לא סיפרתי את זה בכלל את המקרה. אבל אני שואל שאלה, כאשר מעשה תגמול נעשו בשם מדינת ישראל, בשם צד, והתגובה הייתה כנגד חפים מפשע. אני, אפילו הפעולה הזאת של כפפות משי, מי שהיה, הייתה פעולת תגמול לרצח של ארבעה חיילים בבית גוברין. המשימה הייתה, תיכנסו לחברון, תהרגו כמה שיותר ערבים. המשמעות, תהרגו כמה שיותר אזרחים. במילים פשוטות. זה לא פעולה צבאית גרידה. ובפועל הם מגיעים למקום, ברגע שהם מתגלים, נופחים עליהם, נפתח גם אש, ואז יש את פעולת החדירה לבית, הריגה, ובהמשך הם נפגשים גם חלק חיילי הליגיון, הורגים עוד כמה וזה. זאת אומרת, פעולות התגמול הן לא נושאות אופי, בוא נגיד, אם אנחנו מנסים לשפוט את זה במקרה של היום, אופי מוסרי. במזרח התיכון כנראה אין, אי אפשר לשפוט את זה על מוסרי, אבל השאלה היא אם אתה... אל תכניס מוסר. לא, אתה עושה הכללה, פעולות ההמשך, אני לא נגד משטרות צבאיות. חבר'ה, אני, תנו לי שנייה, אני בכוונה מביא את הדבר הזה, משום שאני מביא את זה לרמה מסוימת של התייחסות, ובאמת בלי שפיטה, כאשר אנחנו מבצעים פעולות תגבול שפוגעות וחפים מפשע על יסוד ההרתעה, האם העובדה שאדם בודד לוקח את היסוד הזה על עצמו, האם זה שונה במהות? אני לא בטוח שזה שונה במהות, אני רציתי להקצין את הדברים למשום ששפטו אותו במידה רבה לאורך כל הדרך של פעולה של לקיחת החוק לידיים. אבל אני הרחבתי את הנקודה הזאת ולא אוסיף לגבי הדבר הזה המשמעות של פגיעה וחפים מפשע על יסודות של פעולות תגמול. אני יכול להגיד לכם יתרה מזה, ובעניין הזה אני כן חושב שזה נכון להציג את זה. אני רוצה לקחת אתכם קצת שנים לאחור במאורעות 36-39 כנגד פעולות התגמול. ערבים הרגו יהודים. אבל היו גם מעשי תגמול של יהודים. לאו דווקא, היו גם מעשי תגמול של הפושעים. ואני אתן לכם דוגמה, עולה הגרדום הראשון, שלמה בן יוסף, הוא, אפשר להגדיר אותו, הוא פשוט הרג חפים מפשע. עצר אוטובוס וירה באלה שם. והריוויזיוניסטים לקחו, עמדו מאחוריו ומציגים אותו מבחינה הזאת כגיבור ישראל. בלי שפיטה, בלי כלום. במקביל, באותם שנים, באוגוסט 38, כתגובה לאיזה רצח יהודי, אחד מהשומרים היהודים, מהגפירים היהודים, נדמה לי יעקב שוורץ, הוא רוצח, הורג ערבי, הורג שוטר ערבי שמדבר בשמחה על רצח, על פגיעה ביהודים. ותנועת העבודה לא עמדה מאחוריו. שני מקרים זהים, שני מקרים שפועלים מרגש פטריוטי, והתגובה היא אחרת, של מי שעומד מאחורי הדברים. זאת אומרת, אני זורק דברים, משום שהיום השפיטה קצת אחרת, היום ההתייחסות היא אחרת. אני חושב שזה נכון, לא מזמן, לפני איזה חודש, בעקבות פטירתו של מאיר הר ציון, אילם, פרופסור אילם, אני חושב, הוא היה סגנו של מאיר הר ציון, הוא אומר, צריך לשפוט את הדברים לגופה של תקופה. וזה מה שגם ההיסטוריונים עושים, כששופטים בהיסטוריה ואתה מנתח את זה בכלים, לא של התקופה ההיא, אתה חוטא ומטעה. ועל הדבר הזה, אני בעניין הזה של של העסק המוסרי והתרגום של הדברים האלה, אני אעצור בזה ואני אעבור לעובדות הפשוטות. אני נוטה להסכים איתך ואני לא רוצה להביע פה בקטע הזה, משום שבדברים האלה אני חושב שחלק מהפעולות שבוצעו בזמנו היום לא היו עוברים בסדר בהסתכלות של היום, והיו שופטים
בעיניים אחרות לגמרי, גם מה שנקרא חלק מהפעולות. אני אגיד לכם, פעולות התגמול שאנחנו מדברים במזרח התיכון כפעולות של הרתעה וכל זה, היום מבחינת המושג, ראיתם מה שקרה עם, איך קוראים לאונייה הזאת? ואנחנו הוצגנו כפושעי מלחמה. לא, זה בגלל שאנחנו טיפשים, אל תיכנס לזה. בוא לא ניכנס זה מה שהיה עצמי בגלל שאתה מגמגם, אם אתה מגמגם אוקיי איזה אביר? אוקיי, אני חוזר לסיפור. אתה טיפש! גם אמרתי חכם. לא. טוב. לפחות תגיד. בענייני דעה, שרת, צריך להיזהר. להיזהר איפה אנחנו אומרים. אני יכול להגיד לכם, אני יכול להגיד לכם דבר אחד פשוט. ראש הממשלה דאז, משה שרת, ושר המשפטים רוזן, הציגו את הדברים האלה בצורה מאוד מאוד, הם הציגו את הפן האנטי-מוסרי לקחת חיי אדם שלא בסמכות. מצד שני, המערכת הביטחון, הרמטכ"ל ושר הביטחון נתנו גיבוי בין בהלם ובין בגיבוי מעבר לזה, וככה שבסופו של דבר הדברים נעודת הקהל בזמנו הייתה בעד, והבחינה הזאת ראתה בזה תגמול ראוי למעשה רצח של יהודי. עד כאן. עכשיו לגבי דיין אחד משניהם אמר את המשפט הבא: אני לא רוצה שעמידו אותם לדין, כי אם הם בפעולה הבאה ייפלו בשבי, יחסלו אותם. אני חושב שהדברים האלו יותר מורכבים, למה בן גוריון נתן. אני מקווה שאני אגיע לזה, אבל כמו שאתם שמים לב, יש כל מיני לחצים. נתקדם. אז בוא נתקדם ככה. בפעולה עצמה מגיעים שהחבר'ה חוזרים, שמבצעים את הפעולה, הם חוזרים לתל נוף. הם חוזרים לתל נוף, ובתל נוף הם נחקרים על ידי קצין אג"ם פיקודי, שמואל גלינקה. הוא ייהרג במלחמת סיני, הוא יקים חטיבה, בן שלו יהיה מפקד השייטת של 013, היה גם קצין חינוך ראשי, גלינקה גם כן, והוא בן 28, קצין אג"ם פיקודי, והוא מגיע לשם ומתחקר את האירוע. הוא כנראה מתחקר את מאיר הר ציון, אני לא בטוח שהוא מתחקר את כולם, משום שאני שאלתי את אחד שהיה בעניין הזה, והוא בפירוש לא זוכר את המקרה הזה. אז אני פשוט רוצה להתבסס, זה הדוח. הדוח הזה מ-5 במרץ 1955, הנדון הריגת 5 בדואים בהר חברון הדרומית בלילה בין הרביעי לחמישי לחודש השלישי למניינם. לפי בקשתך, מה שקורה בעקבות הפעולה הזאת, מתחיל מסתח מסוים, הרמטכ"ל נותן פקודה לאלוף הפיקוד לתחקר עם מה קרה בדיוק, ובעקבות זה גם מוקמת חקירה עם גדוד 890 של אריק שרון, נסייע בכל דרך או בכל דרך נסייע לפעולה הזאת שם. והוא אומר ככה: לפי בקשתי חקרתי יחד עם סגן אלוף שרון, מג"ד חי"ר מוצנח 890, את מבצעי הפעולה, להלן הפרטים. בפעולה השתתפו סג"מ מאיר הר ציון מילואים מעין חרוד, סג"מ אמירם הירשפלד מדגניה, סג"מ יורם נהרי מעין חרוד, סג"מ זאב סלוצקי מעין חרוד. 4. שימו לב, במציאות היו שם 7. זה מה שקרה, שישה שחזרו, פוס הנהג ג'יבלי, 3 שוחררו. אני הסיינתי את אחד מהזה. למה? לפי מה שחררתם? מה פתאום? אז קודם כל, כל 7 הגיעו, אחר כך שוחררו 3. אחד יש ישי ציברמן מעין חרוד, הוא היה סדרן, העבודה שלו הייתה נחוצה, אז הוא חזר הביתה. ג'יבלי,
ג'יבלי אבא שלו חלה, היה חולה, אז הלך הביתה, והשלישי בחבורה, איתן בן טוב, כנראה, לא יודע בדיוק, לא הצליח להגיד לי בדיוק מה קרה, גם הוא שוחרר. זאת אומרת, ארבעה נשארו, שלושה שוחררו. עכשיו, שימו לב מי החברים שמשתתפים בפעולה. החברים מעין חרוד והחברים מדגניה ונווה איתן. מעין חרוד יש לנו את מאיר הר ציון עצמו, יש לנו את יורם נהרי ימו, שהוא היחיד שהשתתף בקבוצה של החמישה בפעולה הראשונה. הוא היחיד שהיה גם בחוליה הראשונה וגם בחוליה השנייה בחולת הביצוע, כאשר הוא עצמו כבר נפטר והוא לא קיים. זאב סלוצקי, אני בהתחלה התבלבלתי, יש זאב סלוצקי מנהלן מהשיר המפורסם של נעמי שמר. אנחנו שניים מאותו, זה לא זה, זה לא זה. משום שהם הוא נפטר בחצר של שרון, זאב סלוצקי, זה זאב סלוצקי היום צולל. אבל הוא חצי מהזמן, הוא נמצא פה בארץ, חצי זה, מי שרוצה יכול להבריג אותו, נמצא עדיין בארץ. ישי צימרמן מעין חרוד, הוא חי ונושב. איתן בן טוב ברחובות, אמיר אמירשפלד מאיש גניה גם כן חי היום, וג'יבלי עליו השלום. קוריוז לגבי ג'יבלי, אם מסתכלים ברשימת המאה ואחד, מאיפה כולם, אז 90% הם מאנשי ההתיישבות העובדת. האחד והיחיד שחריג לשם זה ג'יבלי, שאלו אותו מאיפה אתה, אז כל הארץ, תסתכלו, מאיפה הוא כל הארץ. זאת אומרת, אין לו כתובת, כתובת לצורך העניין, לצורך העניין הזה. איפה נקבע? עכשיו, המבצעים הגיעו לגדוד 890 יום לפני הפעולה, הם היו מזוינים בתת מקלע ברטע, מתנה שניתנה להר ציון בעת שחרורו מהגדוד, ברובי אנגלי, כלי אשר אמירם לקחו עם שחרור מהגדוד, כלי זה נלקח שלל באחד הפעולות, ובאקדח פרבלו אשר היה שייך ליורם נהרי. כלי זה נלקח שלל בפעולת גדוד 890. נוסף על כך, הזדיינו המבצעים בשמונה רימוני יד יום לפני הפעולה. זה נקודת הידיוק השנייה. נקודת הידיוק השנייה, הנשק שהיה להם, וזה גם להגיד את זה, הוא לא מאמין שהם יצאו לפעולה עם הנשק המסכן הזה, פשוט בשלב הזה מתחיל פעולת החיפוי, מבחינה הזאת שהם מדווחים מה שמתאים, מה שלא, רימוני יד היה מתאים להם שהם לקחו, הם לא דיווחו על הנשק שהם קיבלו, והם היו מצוידים בנשק בהחלט מהגדוד, והם גם לא דיווחו עוד כמה דברים. דבר השלישי, המבצעים יצאו את מחנה הגדוד קילו תל נוף, והגיעו בטרמפים עד מחנה נגדות לרגלי מצדה. מאחר שלא השיגו טרמפ נוסף, במקום זה החלו לנוע ב-5 בערב לערך לעבר הגבול. הם נעו דרך נקב סיאן ועלו צפונה דרך רסם אל עטר, ומשם צפונה לנון צדיק מסוים. מה שאתם שומעים פה זה דיווח שקרי מספר 3. הם אומרים שהם נסעו בטרמפים למצדה, היה קידוח לפידות שם, ומשם הם עלו בנקב צאלים, הם עלו במעלה צאלים עד להר איתי, לא סתם ביקשתי לשימו לב להר חרוד, הר איתי הוא ממש צמוד לגבול, ומשם הם התחילו להיכנס פנימה, כאשר החדירה היא תהיה דרך נחל חבר, מישהו יסתכל על זה, דרך נחל חבר, ובשלב מסוים יחתכו לכיוון נחל הרוגות למפגש של הדרך העתיקה עם הנחל. אז הוא נותן תונון צדיקי ואומר, אז הוא הגיע לנחל הרוגות ושם, שם לפי ההנחה שלהם, מקום משכן הבדואים אשר השתתפו ברצח שני המטיילים. מאחר שלא נמצאו במקום משכן קילומטר צפונה, עד נון הזה. הם הגיעו לנחל הרוגות, למפגש עם נחל הרוגות הגדול, לא מצאו שם בדואים, לא מצאו שום אוהל. הם נעו צפונה עוד קצת, עוד קילומטר, ושם מצאו מעל אחד, לקחו בשבי שני הבדואים, הבדואים האחרים הראו להם עוד שני מעלים, לקחו עוד שני בדואים, וסך הכל הם לקחו איתם ארבעה בדואים, והתחילו לנוע איתם בחזרה. בשלב הזה אני... מה? חמישה, לא? מה? חמישה בדואים. מה? חכה, בשלב זה לקחו ארבעה.
בפעולה זו לא נורו, לא נורו כל יריות. פעולה זו של לקיחת הגברים התבצעה בין השעות 1-2 בלילה. משם החליטו המבצעים לקחת את ארבעת השבויים. אני קורא את הדוח של אלוף קצין אג"ם, ולהורגם בהצטלבות הנחלים נון צדיק. הנון צדיק הזה, ההצטלבות הנחלים, זה פה בדיוק איפה שאני נמצאים. בהצטלבות של נחל מעזה עם נחל ארוכות. זאת אומרת, בהבנתי, בקריאת מה שאני קורא פה, הם ירדו את נחל ארוכות אחרי שהם לקחו את את הבדואים, להגיע עד לנחל מעזה כאן, ופה בשלב הזה לא להמשיך עם נחל ארוכות, משום שהוא מושך אותם לכיוון לא רטיב, לחתוך פה קצת, ואז לחתוך לכיוון נחל חבר ולהתחבר להר חולת. זה התוכנית המקורית. כאשר התוכנית המקורית, בשלב הזה, להרוג אותם. ולהורגם בהצטלבות הוודיות, שלפי הידוע, ככה הוא אומר, היה מקום הרצח של שושנה הארציות ועודד ונדמייסטר. בהתקרבם למקום, בטווח של 500 מטר ממנו, הם נתקלו בשני אוהלים נוספים. במילים פשוטות, 500 מטר לאחור, כשביקשתי לעצור, היה שם עד שזב. זוכרים את העד שזב שהיה שם? שם הם נפגשו בשני אוהלים נוספים. באוהלים הם נפגשו שם במעל של בדואי שהיה שם. מה? אני מדבר, אין שום, אתה לא חייב, אתה יכול להיות בצד, זה לא... ככה אני מבין את אומר 500 מטר לפני ההצטלבות. הם התקלו שם בשני אוהלים נוספים. בשעת הפריצה למעלים אלה ברחו שניים מתושביהם. החברים ירו, פתחו באש בתת מפלע וברובה אחד, ואחד הבורחים נהרג. ואחד נתפס. ואז הם לקחו את המשך הבדואים ואת הזקן של הבדואים והביאו אותם לכאן, לנקודה הזאת, הצטלבות הנחלים. אני מדבר על סמך הדיווח. תכף אני אציג כמה דברים אחרי הדבר הזה. פה במקום הזה חוסלו הבדואים. הייתה חקירה שלהם? הייתה עצור שלהם? אוקיי, אני חשבתי להימנע, אבל... לא כולם כותו, אחד נשאר. אני אגיד את זה. בשלב הזה, החיסול מתבצע אחד לאחד על ידי מייל בלבד. זאת אומרת, הוא... זה מה שאמרו בתחקיר? זה מה שהוא אמר בתחקיר? זה מה שאחרי בואים. זה מה שמעדות פנימית. זאת אומרת, בתחקיר נאמר, בוא נגיד, כשהגיעו למקום זה הרגו את ארבעת הגברים הצעירים שאיתם בסכינים. הערבים נהרגו אחד-אחד, ובין הריגתו של האחד לשני הם נדרשו להגיד את הידוע להם על מבצעי רצח השני המטיילים ועל אופן הירצחם. מאחר שמבצע פעולה לא ידעו ערבית, ובגלל הניב הבדואי הקשה להבנה, לא הבינו המבצעים כמעט כלום ממה שאמרו להם הערבים. זה מה שנאמר פה. אני, בהבנתי, אני דווקא רואה את זה... דווקא כאן שמכבד את מאיר, שאת המעשה הוא לקח על עצמו. הוא אמר בצורה ברורה, חבר'ה, עד כאן הייתי מתי, בשלב הזה זה אישי שלי, אני מבצע את הדבר הזה, וזה עדות מבפנים שהפעולה הזאת בוצעה ישירות על ידי מאיר. ומה? אולי לא, אולי כן, אבל זה נשמע הגיוני. ומכל מקום, הבדואי הזקן מוחזר בחזרה להודיע, ומפה מתחיל נתיב החזרה שלהם. זה כבר סופר לקראת שעה 2. הם יצאו פה לכיוון נחל חבר. מנחל חבר התחברו כבר לכיוון באזור של קצת ליד הר חולת, ומהר חולת הם כבר...
הונגרי, חברו לקומנדקר שיחכה להם ג'יבלי ויתחילו לנסוע ל-890. בפועל היו שישה, ג'יבלי שהיה מעבר, לגבול. עכשיו, עד כאן, הדבר האחרון, מה שהוא כותב, לאחר הריגת ארבעת הבדואים, בשעה 4 לערך נעו המבצעים חזרה דרומה והגיעו לגבול עד אור בוקר. הם עשו כי בדרך תנועתם לא נורו עליהם כל יריעות וכלל לא רדפו אחריהם. בשעה 7:30 נפגשו המבצעים בנקודה מסוימת וחיילים מגדוד 890 שיצאו בדרך בנחל חבר והם נלקחו למחנה הגדוד. הנשק נלקח מהם ונאסר עליהם לעזוב את המחנה, ופה הוא כותב כמובן שחילום וישכון ביד כיד המלך. ואז הוא אומר את ההתרשמות שלו. התרשמותי משיחה עם מבצע פעולה היא כזאת: הם לקחו בחשבון כי לאחר שובם צפוי להם מאסר, לפי דבריהם הם גם התלוצצו על כך במשך כל הדרך. בגבול 890 היה ידוע במשך השבוע על כוונתם לבצע את הפעולה, לאור לחב שפעם אחת החזירו אותם, אז סיפור סיפרתי אותם בעין גדי, הם חשבו שצה"ל לא יבצע פעולה כזאת, אולם מאחר שדבר כזה לא בוצע, מאיר הר ציון החליט להגיב על רצח אותו בכל מחיר, וביקש מחבריו להצטרף אליו ולבצע את הפעולה. אינני משוכנע שהמבצעים לא קיבלו נשק נוסף בגדוד, לא מתקבל על הדעת שארבעה מפקדים מנוסים כנזכרים לאל יצאו לפעולה מסוג זה בחימוש כה בלתי מתאים כפי שהם יצאו. נראה לי שהסיפור על הרימונים שנלקחו אינו נכון, אולם הם לא רצו לספר חברים נוספים באשמה שנלקחה מהם נשקם. התרשמותי שהסיפור של המבצעים אינו מדויק ונכון, אולם אינני משוכנע שאנשים נוספים, כולל במשקיהם של הסגר, לא ידעו על כוונתם ונמנעו ולא הלכו. במילים אחרות, אני מעריך שהוא ניחש שבטוח היה עזרה. שרת כותב על זה ביומן שלו בצורה מפורשת, ומאוחר יותר בהחלט כל אחד יודע, אבל היה נוח לכולם מהבחינה הזאת להעמיד לדין ארבעה. ובסופו של דבר אני מגיע להמשך, בעקבות הדוח הזה משה דיין כותב, הוא כותב להם, לאלוף הפיקוד, יש למענות ועדת חקירה שתקבע אם עזר גדוד 890 לרציחה בביצוע פרטיזם, ואם כן להביא את האשמים על עונשם. זה היה איזשהו כסת"ח שלו, משום שיש עדויות אחרות שם שהוא אומר במפורש, אחרי שמביאים לידיעתו של הרמטכ"ל, של משה דיין, שמאיר הר ציון רוצה לנקום, אז הוא אומר לאריק שרון, תניע אותו מהמעשה, אבל אם לא תצליח, תשגיח שהוא יחזור בשלום. אז זאת אומרת, בכל מקרה, יש לנו איזושהי פעולה שבוצעה, ובסופו של דבר החבר'ה, ארבעת החבר'ה, הועמדו לבית משפט, הם הובאו לתל נוף, אחר כך למעצר בנס ציונה, ואחר כך הם נשפטו בבית המשפט לשלום ברחובות. בשלב הזה אריק שרון מייעץ להם לקחת עורך דין טוב, הוא מייעץ להם לקחת את שמואל תמיר. שמואל תמיר בדיוק גומר את הסיפור הזה של פעולת קסנר ופעולות שהוא יוצא כנגד ראשי מייצג את הרוויזיוניסטים, וכל הפעולה הזאת של שייצוג על ידי שמואל תמיר לא בדיוק קורצת למנהיגי היישוב. הם באים בהצעה מהדרג הגבוה ביותר, גנדי, משה דיין, ואומרים שההצעה יותר גבוהה מבן גוריון, שיוותרו על הייצוג של תמיר, והעסק הזה יסודר. החבר'ה קוראים לתמיר, לא נעים להם, יש ספר של אוטוביוגרפיה של תמיר שהוא מתאר את כל הסיפור הזה. הוא מסכים איתם, הוא אומר, הוא מוכן לשחרר אותו מייצוג שלהם, אבל בתנאי שלא יקחו ייצוג אחר. והם מקבלים את הדבר הזה, למעשה הוא מנטרל להם, הוא מפסיק לייצג אותם, אבל הוא נשאר היחיד שבתמונה. מכיוון ששר המשפטים ביקש את עזרת צה"ל, שצה"ל יסכים להעמיד לרשותם
את אותם ואת הדוח החקירה הצבאי, משום שדוח החקירה הצבאי יש עדות ברורה למה שקיים. בן-גוריון לא הסכים, הרמטכ"ל לא הסכים, בסופו של דבר לא ניתן היה להאשים אותם על ביצוע פעולה בחוץ לשלטון האויב ובהיעדר איזשהו פן חוקי לכל הדברים. הם שוחררו בסוף מרץ, ב-28 הם שוחררו בערבות של 3,500 לירות, שזה בערך 20 משכורות, 15 משכורות. הם קיבלו את הדבר הזה אחר כך בהמשך. וזהו, בעניין הזה בסופו של דבר הסתיים הסיפור. מאיר הרציון בתקופה מסוימת, אבל אחר כך הוא חזר לצבא, ואחר כך הוא עוד השתתף בפעולת הראווה בספטמבר 56, הפעולה שהוא נפצע, והוא בעצם השתחרר מהשירות הצבאי. כל שאר החברים האלה היו במילא במילואים, הם לא היו כבר ביחידה הפעילה. ובזה פחות או יותר מאיר הרציון אחרי זה נכנס לפעילות של בניית עתידו באחוזת שושנה, וכל השאר אפשר לקרוא בפרקי יומן. כל הסיפור הזה הוא סיפור שאני חוזר ואומר, צריך לשפוט אותו בנקודת ראייה של אז כפעולת תגמול, ככה אני לפחות רואה את הדבר, כפעולת תגמול שאני רואה את זה היום, השפיטה הרבה יותר לחומרה. יש איזה קייס מעניין שלא תאמינו, מישהו הקריא לי מה כתב אורי אבנרי. מה כתב אורי אבנרי בעולם הזה אז. הוא כתב דברים חיוביים ביותר על בחורים צעירים, חיוביים ביותר. הקריאו לי את הדבר הזה, אבל מישהו סיפר לי שעכשיו אמרו לו את הדבר הזה, תראה מה אתה אמרת על זה. אז הוא התחיל לשפוך אש בגופרית על כל המקרה הזה. אבל בתקופתו מרבית, כמעט כולם, הסתכלו על זה בעיניים של צריכות להתחיל את המקומן אחרת, אבל לא לנו לשפוט, זה ההיסטוריה כבר